הרואה, אתה יכול להיכנס. אז באיזה צבע היה? ברוד. ואיך היה לך השבוע? וואלה, היה לי הפתעה. ואיך היה? האמת יחתי שלא היה לי כל כך הרבה רעיונות, ובמקום להיות מקורית החלטתי שוב היית תמרים! לא. הרואה? אני שונא אותם! אני חושבת שהיא נראה מעל כולם, אני לא מגיעה לפעולות שלישי, אני עושה מורלים רק בכל ארגון, ברור שאני רוצה הדרכה, ברור שאני אפרוש מהדרכה, אני עשיתי את זה 5 פעמים, אז מה? אני דתי לאומי, אני שומר נגיעה, אני לא באמת שומר נגיעה, אבל אל תספרו לי שאני אני שונא מטוסים, הם עושים לי רעש בבית! אני בחדר חושך, אני בהגרלה, שניהם ביחד מותק, אני עושה את הסיפורים הכי טוב שהיה בסניף הזה, אני חוגג באפטר. Plaza 33, 318 East 33. אני לא מגיעה למוצרח בקטע עקרוני, אני הייתי בחללים של כזה לחלשים, אני סובל בהשבעה בשביל להשיג צ'וט, יש לי חרדות נטישה, מאז אריאלה.